הזכות הגדולה והעצומה שפה חיילי צבא גניסטר עומדים ורואים את העוצמה הזאת שמתחילה פה בגיל החינוך, מהגיל הקטן, בגיל הגנים, זה מוביל אותנו בעזרת השם לעצמאות שמח. אני מזמינה את הנציגים מכל גן לבוא להגיש את השי לחיילים. גני הילדים בקריית ארבע ובחברון מתאספים כל שנה לחגיגה. איזה חגיגה? חגיגת יום העצמאות, נכון? כל הגננות והסייעות בגנים מכינות את הילדים לרגע הזה, לרגע הזה של החגיגה. יום העצמאות הוא כמו יום הולדת. יום הולדת למי? נכון? במדינה שלנו, מדינת ישראל, יש יום הולדת. המדינה של... נכון. המדינה שלנו היא בת 65, וזה אומר שלפני 65 שנה קמה מדינת ישראל. אז קודם כל בואו כולנו נגיד, תחי מדינת ישראל. תחי מדינת ישראל. אתם יודעים, בכל הגנים, הגננות, מלמדות את הילדים על יום העצמאות. מלמדות על הדגל, על דגל ישראל, מלמדות על סמל המדינה, מלמדות הרבה דברים שקשורים במדינת ישראל ובארץ ישראל, שקשורים ליום העצמאות וקשורים לכל דבר אחר של ארץ ישראל. אני רוצה לספר להורים במיוחד, כי הגננות כבר יודעות, והילדים גם יודעים, שבכל שנה מינהל החינוך הדתי, מינהל החמ"ד, קובע דמות רבנית שאנחנו לאורה הולכים כל השנה. השנה בחר ראש המינהל, הרב אברהם ליפשיץ, את הרב צבי יהודה כהן קוק כדמות השנה. שיבת עם ישראל לארצו ולאדמתו, לארץ ישראל. אנו שבנו לארץ אבות. כל יהודי מצאצאי אברהם, יצחק ויעקב השב אל ארצו ולבניינה מקרב את הגאולה, ללא שום תנאי ותוספת, בעצם השיבה לארץ ישראל. כל הילדים, את ארץ מהר.